ערב טוב לירון. היי. איך זה להיות בצד השני של המייק? בסדר. הגעת פה בנסיבות טובות. הגעתי בנסיבות מאוד טובות, כן. הערת שוליים מועמדים להיות. הגעתי בנסיבות שלך, האמת. הערת שוליים מועמדים על פרס הסרט הזר, ואנחנו כאן לסקר אותם. תענוג היה לראות אותך פה. ישראלית. כן. היה תענוג לראות אותך פה על שפת הבריכה. כן. עם גזרתך התקיקה. תודה. כיף, כיף, כיף אדיר פה, ממש. איך גיא, בוויברציות? סוג של, לא סתם. תודעת, מתרגשים, מקווים שניקח את הפסל ושיהיה מוצלח. הייתה לך טיסה קלה? ארוכה, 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 איזה סיוט, חבל הזמן. איך את עושה את זה? אמא, סליחה, אני אבוא, אני אבוא. אני לא יודעת, אני לא יודעת איך את עושה את זה, באמת, אני רוצה להגיד, כשעצרנו בניו יורק, אני אמרתי, חברים, אני לא יכולה להמשיך יותר. עכשיו, או שכאילו נעצור בניו יורק, נשען שתי לילות, נבין מה קורה סביבנו וניסע ל-LA, כי זה היה פשוט... נחתתי הבוקר. וואו. לא, את לא מבינה. זה טוב, כי את עדיין נראית טוב, חכי. ביום ראשון שיהיה את התוצאות של האוסקר, את כבר תהיה בג'טלק, תנחרי להם על הסט. כן, לגמרי, לגמרי. טוב, תגלי לי מה תלבשי. מה, להגשות לאוסקר? כאילו, את יודעת שאני לא באמת הולכת לטקס, נכון? כן, כי אנחנו נצפה בזה כולנו יחד. בדיוק. אז יש לי סמלה כזאת נורא יפה שלקחתי מגדי אלימלך, האמת. תודה לגדי. ממש תודה. אז תספרי לי מה ההימור שלך. ככה. ברור שהערת שוליים. ברור שהערת שוליים, אנחנו לא רואים אף אחד ממטר. תגידי מה, בסרט הזר, איזה שאלה, מה ברור? ואם לא הערת שוליים, אז הפולני. נכון. כאילו בכל זאת. יונתן הצלם אמר פה, תראי, הבחור מטיל ביצי זהב. מה הכוונה? סידר? סידר. מתוך 4 סרטים שהוא עושה, 2 מועמדים לאוסקר, זה 50-50. הוא אמר שזה הבן אדם הראשון בהיסטוריה ש-50% מעבודותיו מועמדות לאוסקר. נכון, נכון, נכון. ערך ספילברג שהוא עשה. מי? מוכשר. בחור מוכשר. בחור מוכשר. ביצות זהב, ביצי זהב. טוב, ממי, אני רוצה להתחיל לעבוד גם. טוב, אני רוצה לשחרר את לירון. תודה רבה, אנחנו מאחלים בהצלחה לכולם. אל תסתכלו, עכשיו ליד לירון אני נראית קצת יותר מלאה, אבל זה תעתועי מצלמה, רבותיי. סוסי וסון ובהצלחה, תודה לירון. תחזיקי מעמד בטיסה הביתה, תמשיכי להיות יפה. ותבואי לבקר את אימא שלך. תודה. ותמסרי דש לנו, כשתהיי שם, תגידי תודה לכל מי שאירח אותי יפה, עם חיבוק גדול בלוס אנג'לס. סגור. תודה, ממי. תודה ובהצלחה. יישר כוח. יישר כוח.